ביער, חורשה, מקיפים את טבעון. היום אנחנו מדברים ממש פה, לא רחוק מתחנת גלי צה"ל ביפו. שלום ורד. שלום. מה הבעיה בשדרות ירושלים ביפו? אחלה פיקוסים. אני יכולה למצוא לך מלא בעיה. זה נכון, אבל פיקוסים מדהימים, לא? נכון. נכון. לי אישית יש בעיה עם הפירות שהם משאירים על הקרקע ומחליקים עליהם ברגע שהם דורכים עליהם ומחליקים. רגע, את החלקת פעם בשדרות ירושלים? מלא פעם. באמת? כן. טוב, אני לא יודע, אני רוכב דרכם על אופניים כבר 8 שנים, יום יום הלוך וחזר ומעולם לא החלקתי. אולי הגומי של הנעליים של הצמיגים שלך עמיד יותר בפני הגולגולים האלה. הוא מאוד שחוק ומג'ויף, אני מבטיח לך. כן, ורד, מה הולך לקרות עם הפיקוסים ההיסטוריים האלה? אז זהו, מה שקורה הוא, כולנו יודעים על התכנון של הרכבת הקלה. נכון. שאמורה לעבור בסדרה הזאת, סדרה היסטורית. שכשלעצמו זה חדשות טובות. אוקיי, אז זהו, אז בואו נתחיל מזה שתושבי יפו מקדמים בברכה תחבורה יעילה, זה צורך קיומי שלנו. אנחנו שמחים שמישהו מטפל בעניין הזה, ובאמת אנחנו בעד. יחד עם זה, אנחנו חושבים שהתכנון חייב להתחשב בנכסי תרבות וטבע ולא לפגוע בהם. נכון, עכשיו אתה הזכרת את טבעון, אני הייתי בטבעון לפני כמה שבועות, ובתוך יער אלונים, ואמרתי, יאללה, למה בתוך העיר, במקום שבו הטבע, המעט טבע שיש לנו הוא כל כך חשוב, למה שם צריך להיאבק על כל עץ? הנה, מתכננים... תחזירי אותנו ליפו, מה הולך לקרות עם הפיקוסים בשדרה? מה שהולך לקרות, אנחנו גילינו לבד, התושבים פה, שהסדרה הזאת היא בת 100, ורצינו לחגוג, לעשות כאן פסטיבלי, ובמקום זה הכינו לנו הפתעה. אמרו שמתכוונים לעקור כאן בערך 50 עצים, שהם עצים היסטוריים, הם בני 50, 60, גם יותר מ-60 שנה, הם נטו אותם בשנות ה-50, לצד עצי הדקל ושינטוניה שנטו לפני 100 שנים. 50 פיקוסים הולכים להיגדע לטובת הרכבת הקלה? להכר או שיעתיקו, איך יעתיקו עץ בין 65, זה לא כל כך ידוע. ואנחנו אומרים כן, וזה עומד לקרות במרכז, יהיו 5 תחנות לאורך הסדרה, 3 מהן במקומות מאוד מרכזיים, בסלמה, בעולי ציון וליד דוקטור ארליך. ואתה מסתכל על המציאות, אתה מסתכל על מה שאנשים רואים מהבתים שלהם, תושבים שחיים על הסדרה הזאת, הם רואים ירוק, ופתאום יהיו כאן קרחות, יהיו רציפי רכבות. נאמר לנו באמת הלכלוך של הפיקוסים יפריע למסילות רכבת, אז בפורום נאמני עצים הראו לנו ממשרד החקלאות, משומרי היערות ופקיד היערות, הראו לנו רכבות דומות שנוסעות, רכבות אחרות שנוסעות באירופה, בעולם, בעיקר באירופה. ומה שם יש עצים? ממש ליד עצים, עם הלכלוך של העצים ועלי שלכת, והכל בסדר. אז אם הבעיה היא לרכוש רכבות מסוג אחר, אז תעשו את זה. אם העניין הוא להזיז אותם מטר הצידה, תזיזו אותם מטר הצידה. זאת אומרת, לא כל כך בקלות להוריד את הכורת על כזאת כמות של עצים, בטח לא עצים כאלה. בואי שוורד, כאמור, את לא היחידה באזור יפו שמוטרדת מהעניין הזה, דיברנו עם עוד כמה יפואים. 48 עצים, אדירים, יפי נוף, שמוסיפים קצת ירוק ליפו. והנה מסתבר שרוצים לקרות אותם ולעשות הכל על מנת שהרכבת הקלה תוכל לעבור בשדרה, גם אם זה על חשבון אל תעקור נטוע. וזה מאוד מאוד לא מצב חן בין התושבים. אנחנו נעשה הכל על מנת שהעצים האלה יישארו בשדרה. אנחנו הזדעזענו לשמוע שמתכוונים לקרות את העצים. אנחנו תלינו מודעות אבל על כל העצים, ובכוונתנו גם לפנות לגורמים בעיריית תל אביב. אנחנו דיברנו עם פקיד היערות הארצי ופקידת היערות
מעיריית תל אביב. אי אפשר לעשות דברים שאחר כך יהיו בכייה לדורות. אחת הבעיות היא שהנטע לפחות, ככה היא מספרת, לא יודעת איפה דלתות של הרכבת תעצור, ובמקום לתכנן את התחנות, הם החליטו לקרות בעצם את כל העצים, שזה בסך הכל 48 עצים, שזה מאוד מאוד כואב לנו. עכשיו אני מבין מה זה עבודת אבל שנטלי מעלה עכשיו. אתה ראית אותה? כן, הם תלו באמת על הזה, לעצים. אבל האמת, העצים מדהימים. טוב, בואו ורד שאיתנו, בואו נשמע רגע את התגובות הברורות והנחרצות של עיריית תל אביב. אתה רוצה את כל התגובה של עיריית תל אביב? זה לא כזה ארוך. את החלק הכי רלוונטי. התגובה של עיריית תל אביב לא נורא ארוכה, פקידי ירוק צריך כבר ארוך. טוב, עיריית תל אביב יפו אומרים לנו, כריתת העצים ובחלק מהמקרים העתקתם במסגרת העבודות להקמת הרכבת הקלה הינם אילוץ הנובע משיקולי בטיחות ונגישות בתחנות הרכבת, ומטרתם לאפשר עלייה וירידה מהתחנה אל הרכבת ללא מכשולים. התוכנית שואפת למזער ככל שניתן את הפגיעה בעצים הקיימים, כאשר בכוונת העירייה לעשות מאמץ להעתיק את העצים למקומות בסדרה בהם חסרים כיום עצים בוגרים, ובמקומם לנטוע עצים חדשים שלא יפגעו בבטיחות ובנגישות הנוסעים ויבטיחו את הצללת התחנות לאורך התוואי. יצוין כי אופן הטיפול בעצים אושר על פי דין על ידי פקיד היערות הארצי ומוסדות התכנון. מה אמרו לנו? צריך להגיד שאי אפשר לכרות היום עץ בלי אישור של פקיד היערות. אוקיי, אז מה תגובת פקיד היערות במשרד החקלאות? צמצמתי לך את הטקסט הארוך. במסגרת הפיצוי הנופי לעצים שיקרתו, הונחתה נטע לתגבר את הנטיעות לאורך כל הקו האדום, ובסך הכל ינטעו כ6,000 עצים חדשים שיגודלו במשתלות לגודל מקסימלי וישתלו בבתי גידול ראויים שפותחו במיוחד לצורך הגדלת נפח הגידול של בית השורשים. עוד יצוין כי מהסדרה ההיסטורית יקרתו רק 24 עצים בתחום תחנות הרכבת בלבד, כך שרצף הסדרה לא ייפגע. במסגרת תכנון שאר קווי הרכבת הקלה, פקידי יערות במשרד החקלאות מלווה את התוכניות עוד משלב התכנון כחלק מצוות התכנון. אבל יפו, הם אומרים בסוף שיחרטו רק 24, לא 48. זה הורדנו בחצי. תראו, במפגש עם נטע נאמר לנו באופן מפורש שיהיו 48. אנחנו ראינו בשלוש תחנות 24, אבל עוד שסומנו להעתקה, וכן בחלק הדרומי של הסדרה, מדוקטור ארליך ודרומה, הרכבת נוסעת בתוך הפרומנדה, בתוך נוף הסדרה. כלומר, לא תהיה סדרה. הבנו. זאת אומרת, בעצם הסדרה כבר לא תהיה סדרה, זה מה שאת אומרת. לא, ורד, אנחנו חייבים להתקדם, ואנחנו מצטרפים לסיום הדיון הזה את חברת הכנסת תמר זנדברג. שלום תמר. שלום, היי. צריך להגיד מסיעת מרץ, אבל עם כמה שנים ברזומה כחברת מועצה בעיריית תל אביב, ומכירה את הדילמות האלה היטב, וגם פעילה בשדולה הסביבתית בכנסת. עכשיו, חברת הכנסת זנדברג, יש פה דילמה. אני לפני שבוע השתתפתי בכנס שנושאו היה הצל, או יותר נכון המחסור החמור בצל בחוצות ערי ישראל. ופה יש לנו נכס צל אדיר של עשרות עצי פיקוס, ומצד שני... אי אפשר לשתול עץ לא מלכלך. ומצד שני, יש רכבת קלה שכולם רוצים אותה, גם תושבי יפו. מה, יש לזה פתרון להערכתך יותר טוב ממה שהעירייה ונטע ומשרד החקלאות מציעים? מצוין, הצגת את הדברים בצורה מאוד ברורה, וגם אני חשבתי ככה כששמעתי על הנושא לראשונה, חשבתי יש דילמה. ואני אגיד לך כמי שבאמת, כמו שציינת, מצד אחד פעילה בנושא הסביבתי, כולל בנושא הצל העירוני, ומצד שני חלק מהעניין הזה זה תחבורה ציבורית וקידומה. אמרתי, טוב, אתה יודע, אין מה לעשות, כשסוללים רכבות נחרטים עצים, אבל אז נדהמתי לגלות שאין דילמה. ולמה אין דילמה? כי העצים המדוברים שנחרטים הם לא עצים על התוואי, ברובם הגדול, הם לא עצים על תוואי הרכבת. הם עצים שנטע מבקשת לכרות אותם בגלל איזושהי פגיעה התקפית או בדלתות ובתחנות, שזה דבר שאפשר לתכנן אותו מראש ככה שלא תיפתח דלת בול מול גזע של עץ. או בגלל, כמו שציינת, הנושא של העלים והפירות על המסילות, שעם כל הכבוד אפשר למצוא לזה דרכים אחרות מתחומי התחזוקה והניקיון, ולא צריך בשביל זה לכרות את העצים, את הנכס הגדול הזה. ואז גיליתי לתדהמתי שבהחלט אפשר להגיע למצב של כן וכן, וזאת הסיבה, או גם וגם, וזאת הסיבה שהעליתי את הנושא בפני שר התחבורה בשאילתה דחופה שהוא ענה עליה במליאה. הוא ענה את התשובה של נטע, במלואה, כמו שאתם הקראתם אותה, ואני פונה לשר, בגלל חשיבות הנושא, בגלל שאפשר לשלב בין הדברים. פניתי במליאה ואני פונה אליו שוב, שיבחן את הנושא באופן אישי, שיקח את זה אליו, דרושה כאן החלטה שהיא בדרג גבוה יותר,
הכי קל לכרות את העצים ולהיפטר ממטרד הלכלוך, לא צריך לתכנן מראש וכולי. אבל אם נצליח לשלב את הדברים, הרכבת תיסע בינות שדרת עצים מרהיבה, יפה, שמספקת צל, שעוזרת מבחינה סביבתית למנוע זיהום אוויר, ובאמת אפשר כאן להגיע למודל שבאמת ישלב את הכל, ואז זאת לא תהיה דילמה, אלא להפך, זה יהיה פתרון דילמה. יכול להיות שהדברים האלה, אולי יחד עם הסיפור שעסקנו פה בשבוע שעבר לגבי טבעון, אני לא יודע אם את מכירה אותו, אבל גם שם דילמה בין דברים חשובים, פסי חיץ נגד שריפות, לעומת היער, כמה עצים צריך לכרות, אולי זה שווה דיון בנושא, בסוגיית העצים בכלל, בוועדת הפנים והסביבה של הכנסת, כי יש פה תופעה שקורית בהרבה מקומות בארץ, והשאלה של המינונים והמידתיות היא שאלה שנדמה לי שהכנסת צריכה לפקח עליה. אני מסכימה איתך לחלוטין, זה גם נושא שהאיזונים והבלמים בו קצת הופרו לרעה בשנים האחרונות, כי פקיד היערות, הסמכויות שלו קצת קוצצו, הלכו בהרבה מקרים על טייס אוטומטי וכריתה בלי פקיד היערות, גם ככה פקיד היערות מאשר למעלה מ-90 ומשהו אחוז מהבקשות בהחלט חושבת שזה ראוי לדיון יותר מקיף, ולהגיע לפתרונות שאפשר גם וגם, ובהחלט כן, נשמור אתכם אם יהיה דיון כזה בדיוק, תשמרי אותנו בתמונה. חברת הכנסת זנדברג, תודה רבה. ורד, תודה. אנחנו נמשיך לעקוב. יש לי הצעת ייעול. במקום פיקוסים תשתלו צהלונים. כן, רק הם שם כבר איזה 100. דוניה הם...